רגע. איציק כהן, הנה דני, הוא נפצע, שתי דקות אחרי שהוא נפצע. הצטלמנו, אחרי שתיים, שלושה דקות הפעם פגע, הוא חטף כל המצוצים, ואני... כבר שהיינו טומטים. שתי דקות אחרי שהוא נפצע. בני, לא משוגע, לא? למה? הנה התמונה! אופרה. הנה, עכשיו דיברנו, הנה אופרה. הכל בגלל שלא שיינתי אותה. כבר 38 שנה שכולם מגיעים לפגישה השנתית באשדוד. החברים, המשפחה ועוד הרבה אנשים טובים שהצטרפו עם השנים. כולם יודעים שבכל המועד של פסח, כולם יבואו למפגש הזה שהפך למסורת. ההזכרה של אברהם ישראלוביץ'. אברהם לא היה גנרל גדול בצבא, הוא בן למשפחת אצולה מיוחסת. הוא היה חייל פשוט, זה שמעמיס את הפגזים. כמו שאומרים גייזר בחיל התותחנים. הוא נהרג בתעלה מפגיעת פגז במלחמת ההתשה. בארץ שלנו יש הרבה אזכרות ותקסים, אבל אירוע כזה שמתרחש כבר כל כך הרבה שנים, הוא נדיר אפילו בארצנו. אחרי הטקס בבית הקברות חוזרים כולם לבית המשפחה. מסתכלים בתמונות, מספרים סיפורים, וגם אוכלים משהו. אז התחיל מזה שבאו בהתחלה אתה יודע, להלוויה, ואחר כך להזכרות הראשונות. ולאט לאט זה הפך להיות איזה חיבור עם בן דוד ועם אורי. והחבר'ה פשוט התחילו להגיע מעבר להזכרות, לבקר. אמא שלי הייתה אישה מאוד מרתקת, מאוד מיוחדת, מאוד חריזמטית. החבר'ה תאהבו בה. שאירך, אני מתנשקת עם הסקדים. אני אשלח לבנות שלי, שאירו. אתה צילמת את זה? כל שנה כשהיינו מגיעים להזכרה, אז מתי הייתה מקבלת את כולם, אבל את כולם. חיוך, כוס יין, איך קוראים לך? נשוי, כמה ילדים. אתה עושה השלכות על אברהם שלה במידה בו היה בחיים. ואנשים באים שנים. הם גשים, מדברים, סופרים. כבר הנכדים מגיעים. זה לא משהו שאני עושה, זה משהו שהם עושים. הם עושים. הפכנו להיות משפחה מאוד גדולה של כל החברים של אברהם. אברהם היה הבכור מבין שבעה אחים. לאורך השנים צבר המון חברים. כולם מגיעים היום לזכור אותו בבית המשפחה. צביקה אחי, שיהיה בריא, הוא החבר הכי טוב של אברהם. הוא יצא מהבית של בית הוריי במלחמת התשה, בתעלת סואץ, ושם הוא נהרג. היה גדול ממדים. יד ימין, הייתה לו קעקוע גדולה גדולה של נשר. והייתה לו חריזמה די גדולה על החבר'ה. היה טיפה פושט, אבל פושט חיובי הייתי קורא לו. הוא גדל בעצם באילת. הוא נולד בנהריה, ועברנו, מאחר ואני הפלגתי על אונייה בקו אילת, אז הוא עבר איתנו כמובן, כל המשפחה, ושם הוא בעצם גדל את השנים היותר בוגרות שלו. אני זוכר את הריח, את הסטריליות שלו, היה מבשל לנו, האהבה שלו היה קרעיים בקרי. היה מומחה לשקשוקות. אני זוכרת אותו אופה לנו עוגות. ותמיד חותך את הביס הראשון כשהעוגה עוד רותחת, ואוכל אותה, ואנחנו החיות רוצות אליו לקחת גם כן איזו חתיכה, והוא תמיד אומר, לא, אתן צריכות לחכות שזה יתקרר, זה עושה כאבי בטן. לי מותר, אני גדול, לי לא יחב בבטן. חתיך עולמי. לא היה לו חברה קרובה, אבל הבנות רדפו אחריו. תמיד. הוא היה מאוד רגיש, מאוד מלטף, מאוד נוגע. מאוד רואה את החלש. הוא היה חוזר הביתה, חוזר בלי סנדלים, חוזר בלי חולצה. אמא שלי הייתה שואלת, אברהם, איפה הבגדים שלך? זה אומר לה, ראיתי מישהו שאין לו, אז נתתי. תקני לי חדש. הוא תמיד היה
לא הייתי אומר השופט, אבל המחליט שאתה לא בסדר ואתה לא בסדר ומדוע עשית, והיה כאילו משליט איזשהו סדר שלא היה מבחינת השליטה או החוק, אלא מבחינת ההבנה. היה מסביר מדוע לא צריך ככה, מדוע צריך לנהוג אחרת. זאת אומרת, היה מין לוחם פילוסוף כזה, ככה הייתי קורא לו. הייתה לנו אהבה כזאת, כמו שני אחים שגדלו יחד, התבגרו יחד. והיה לי שיעור בימהות אצל המורה צ'קל, ונאלצנו לעשות על אחת האחיות שלי בייביסיטר, והוא לא רצה שאני אלך. הוא אמר שהוא הולך, לעניינים שלו. ושאני אבטל את השיעור ימהות. ואני לא רציתי לוותר. ואני זוכר שאני עם הזממה שלי חושב איך אני משאיר אותו עם אחותי. ופתאום תפסתי את עצמי, רץ לכיוון החלון, מזנק מהחלון החוצה, צוחק ומאושר, כי ידעתי שהוא לא יעזוב אותה, ורצתי. רצתי לכיוון הים. וזה משהו שתמיד מצחיק אותי. איך דפקתי אותו? אברהם היה שבב עוד מילדותו. הים תמיד קרא לו. בגיל צעיר הוא עלה על אונייה והפך לימאי, ובכך המשיך את המסורת של אבא בצי הסוחר. תמיד הוא סיפר על הפלגות שירדו לחוף ורקדו וכירו קצת בחורות. הסיפורים של ימאים, כל הסיפורים. תור ילד, זה הסיפורים. תמיד הוא היה במרכז כזה, לסיפורים האלו, אנחנו מתקנים בו. מתנות בשפע לכולם. ומסטיקים שנשארו בפה כזיכרון עם ההתבגרות. מסטיקים בטעם דובדבן וטוטים שעוד לא היו בישראל, עם ארצות הברית, ואנחנו כל השנים רצינו למצוא את המסטיקים האלה, אחרי שהוא נהרג, את המסטיקים שהוא הביא לנו כשהיינו ילדות. אחד שרקד כל הזמן וצחק, והיה לו טוב, אהב קצת לשתות טיפה, לא הרבה, בטעם הטעם. ברדקיס בטעם קוראים לזה. הוא היה עצמאי ועושה מה שהוא רוצה, בדרך שלו. כבר מגיל 16 התחילו החיים שלו. רק כמו שהוא רוצה לנהל את החיים, ככה הוא עושה. והגיע הזמן להתגייס. ואני כמובן בתור ימי אמרתי לו, תשמע, אם אתה באונייה, אתה בעצם עושה את כל המוטל עליך מבחינת חובה על המדינה. והוא אמר לו, אני רוצה לשרת כמו כל בחור, כמו כל ישראלי. מי אז בזמנו ההורים היו באים לבקר בבסיס טירונים, אבל מתי תמיד מצא לנכון להגיע. הוא היה לוקח את הפליימות באמצע הבסיס, חרקות. התנועה הזאת, כן, זה של אברהם. זה התנועה שלו. אני יכול לך אומרים, גם בחושך הכי חושך לראות את השן השבורה שלו ואת החיוך התמידי שלו. שבת, אמרו שאנחנו יוצאים לחופש. יוצאים שבת. ואז החליטו שלא יוצאים לשבת. אברהם אין דבר כזה אצלו. מילה זה מילה. שבת הוא יוצא. לקח את הרגליים ויצא הביתה. על אף שהיינו בשדה, הייתי כולי אבק, וזה מופיע לי פתאום אישה, כאשר הבן שלה, אישה ככה, הבן שלה כזה אחריה, אומרת לי, אתה המפקד, אומרת לה, כן, אומרת לי, הבן שלי נפקד, אני מביאה לך אותו. מלחמת ששת הימים נפתחה בהתקפת פתע של מטוסי חיל האוויר על שדות התעופה של מצרים ושאר מדינות ערב. במקביל, שעטו אוגדות השריון של צה"ל מערבה. בתוך 4 ימי לחימה נכבש חצי האי סיני. המצרים הוכו מכה קשה, צבאם הובס ונשבר. בתום הקרבות,
כוחות צה"ל התייצבו על הגדה המערבית של תעלת סואץ. נשיא מצרים, גמאל עבדול נאצר, לא השלים עם תבוסת צבאו. הוא הבין היטב כי במלחמה הכוללת לא יצליח לכבוש חזרה את סיני. לכן הוא אמר, אני יכול לגרום לצה"ל אבדות וכך להתיש את ישראל. הוא פתח במלחמת התשה. ואכן, בתוך שבועות מועטים נפגעו עשרות חיילים. קו הביצורים הקדמי שהקים צה"ל אומנם עמד בפני פגזי הארטילריה המצרים, אך לא מנע את האבדות. אני חושב שהמלחמה הכי קשה זאת הייתה מלחמת התשה. זאת הייתה מלחמת תותחנים. כי החי"ר היה בתוך המוצבים, הוא לא נפגע. מי שהיה גלוי כל הזמן, אלה היו חיל התותחנים. אברהם תמיד, מטפחת אדומה קשורה פה, מופיעה, כל צוות, 2-3 פגזים בדקה, הצוות של אברהם ישראלוביץ', אברהם מטפחת, שלא יאכל אבק, 5 פגזים. התחילה הפגזה כבדה על המוצב. נכנסתי לסטלין, אמרתי לו, ישראלוביץ', תן לנו את הנתונים. צעקתי לו. נתוני ירי. נתוני ירי, של המרגימה. הוא פתח את ה... נכנס אל הטנק, ויצא חצי גוף החוצה. נפל פגז. ביני ובינו. זאת אומרת, בין ה... אני עמדתי הסטלין, ונפל הפגז באחורי הסטלין. בעדף אני עפתי לכתוך הבונקר, הפיקוד. ואז קיבלנו בקשר, והוא נפגע. היה זה בוקר, יום ראשון, המוזה השתתקה, כשהתותחים שוב רעמו. כל נפץ ואחר כך כלום קיים הפך לריק, תהום כמו נפערה הם נעלמו. ואתה עומד חסר אוני כמו בובה על חוט, בלי ביטחון אך אמונה גוברת על בדידות. כמה מקומות, כמה רגעים אי אפשר לשתוק, אתה רוצה לצרוח. מרחק של נגיעה, כואבת הפגיעה, ואין לאן לברוח. אמא חלמה את זה שבא מישהו ואומר לה שאברהם נראה, אני כבר לא זוכרת את החלום, עברו 38 שנים, אבל היא ידעה, כשקצין העיר דפק לה בדלת היא ידעה, וזהו. היא פשוט חלמה והרגישה. בא המגד, אמרתי, בטח עוד הפעם עשיתי משהו לא בסדר כרגיל. אמר לי, לא, אני צריך לשלוח אותך הביתה. אמרתי, מה זה? אמר, אח שלך נפל. קיבלנו הודעה. נסענו ברחובות אשדוד. אלפים של אנשים, אלפים, עמדו בצידי המדרכה של הרחוב הראשי, התושבים. ואני ממש זוכרת את זה, מסתכלת ושואלת למה כל האנשים האלה עומדים? למה כל המכוניות נוסעות עם פנסים דולקים? והחבר שאני נסעתי לידו באוטו, רובן, אמר שכולם עושים כבוד לאברהם. הם מאירים לו את הדרך האחרונה עם הפנסים שלהם. אני זוכרת את השמלות שאימא שלי הלבישה לנו בהלוויה, שנהיה, כי אימא שלי הייתה מאוד פדנטית. שנהיה טיפ-טופ, עומדות ככה כמו רובוטיות. אני יכולה לזכור את אימא שלי גבוהה וענבה מאוד, ולא נשברת בהלוויה, עומדת, זקופה, קוברת את הבן שלה. אברהם מאוד לא אהב אנשים שבוכים, הוא מאוד אהב אנשים צוחקים. וגם בהלוויה אימא שלי ביקשה לא לבכות. אז באמת לא בכינו, עצרנו את הדמעות. הרוח החיה סביב המסורת הזאת הייתה מתי, האימא, שלא נחה לרגע. מאז שנפטרה, ביום הזה כולם זוכרים גם אותה.
יקראינו ואינו אמונו חי בצבא, חלצהו ואכבדהו. שני רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. בנתה ופסלה, והכל מסביבו היה, וכל מה ש... כל פריט שחיפשו או משהו כזה, תביאו לי, אני עשתה פה איזשהו ביטן ש... שהכניסה שם את כל הדברים שלו שם. כל מוצר, כל מכתב של איזה חברה או משהו כזה, צריך להביא לה. מטילד אלפרין, האימא, הייתה פסלת. היא עשרה את זה מברזל. אחת לשנה, הגדוד היה עושה תחרות כדורגל בין הסוללות, בין הסוללות כמו פלוגות, והסוללה המנצחת הייתה מקבלת למשמרת את הפסל הזה. באחת השנים היא מתקשרת אליי ואומרת לי, תשמע אורי, לא עושים יום ספורט יותר, לא מזמינים אותי. אני חרדה.